היי, אני מאיה בוכניק, מנהלת חבר ITR. חבר ITR חברת השמה לתחומי ההייטק. בחבר ITR פתוחות כרגע יותר מ-2,000 משרות. אנחנו מטפלים במשרות בתחומי מערכות מידע, הנדסת תוכנה, הנדסת חומרה ומכונות, ריל טיים פיזיקה ואלגוריתמים, שיווק מחירות ופיתוח עסקי, וגם כתיבה טכנית, תעשייה וניהול, QA והנדסת שירות. טיפ מספר 1 לחיפוש עבודה. כשחברה מתקשרת אליכם לתיאום ראיון עבודה ואינכם יכולים לענות, בקשו מהמתקשר את שמו, מה שם החברה ומה מספר הטלפון שאליו ניתן לחזור. בהקדם האפשרי, צרו קשר עם החברה. אל תבקשו מהמטלפן ליצור קשר מאוחר יותר, זה מעיד על חוסר נימוס וחוסר רצינות. עובדים בהייטק וזקוקים לייעוץ קריירה? אני אשמח לענות על שאלות בטלפון 03-537-3340 או במייל mayabi@חבר.co.il. בהצלחה.